קרים הקאות. אוקיי, אלפא 500 סולטן. אוקיי, 9293. שקוד למסאז', תיסע לבטק. 9-3, מונטליטי בבגדד. דימר קמיקז, סור דה גרדב. גלדיאטור דיבידים אבל אספלט. וואלה סור דה זיני דור דה קרף. פס דה טס פנן ודה ג'ירף. סור הבלד, אבק ממקק. שפל בנגרו מג'ה בלף. קור ממפה, קוס הפטארד. סקאר פייס דה פריק. Ce matin au